תמונה מאוד מעניינת, והיא בעצם הקדימה לטבלאות מאוד משמעותיות ואקטואליות. אם כן, את מי אתם רואים בתמונה, דרך אגב זה של שוב פנים, ותמונה שמתייחסת לתשפ"א שנת הגאולה. כן, זה החתם סופר הידוע, שיותר בעצם 190 שנה דיבר על תשפ"א מהשפוטיה רים אביון, והרב הרוש, שלום הרוש, שהתחיל את השלבים שלו, חזרה בתשובה בישיבת ירושלים, שלימדנו בה, וגם זכינו ללמד בכולל שלו, הרב פינטו, שגם אותו אנחנו מכירים טוב, קשרים מעניינים, והרב ברמן, שהיה חברוצה שלנו בישיבת כפר חסידים, וכמובן זכה להשפעה גדולה של הרב אלי לפיאן, שללא ספק הוא שהביא אותו למצב של היום. אם כן, תמונה מעניינת, וכולם מתייחסת לתשפ"א, שנת הגאולה. וכן, מה שתראו עכשיו, תופעות מעניינות ביותר, משמעותיות ביותר. השנת הגאולה, תשפ"א. אם כן, דבר ראשון, נראה טבלה משמעותית ביותר. פעם אחת בתורה מופיע שנת גאולה. ואיזה שנה? תשפ"א, דילוג קטן. ודרך אגב, מעניין שהתשפ"א משתלב בתשובה. להיות בגאולה, לזכות בגאולה, אומר הרמב״ם, אין ישראל נגלים אלא בתשובה. כבר הבטיח התורה שישראל יעשו תשובה. יודע מה יביא לזה, אבל הפגישה הטובה של תשפ"א, דילוג די קטן, עם תשובה, עם שנת גאולה. כדאי עוד פעם לחזור ולהדגיש מה עושה תשובה, לא רק סטטיסטיקה. דוקטור רוטנברג, בבית של התוכנה שלו, שאנחנו משתמשים בחזר בתשובה, שראית התופעה של הדוגים, פרופסור ריפס, והוא אומר שהתנאים החשובים ביותר לטבלת דילוגים, אני יודע שהדילוגים זה הבלופריט של הבריאה, זה התורמה של הבריאה, שזה מינימלי, שזה פגישה טובה, כמובן מינימלית, המשיח כמובן מינימלי. בכל זאת נראה פה את הטבלה כולה שלב אחרי שלב, אם כן שנת גאולה פעם אחת, כשמופיעה בתשפ"א, בדיוק כמו שראינו, על שנת הגאולה, שמביא שובנים שם, ותשובה, מעניין ביותר שהמשיח מופיע פה, כמות אחרות, ממש מתחת לתשפ"א, זה לא פשוט, שמראה על הקשר, כן. וגם בן ישי מופיע פה, תאורה נתנה את תשובה, שמירת כל מצוות התורה, מעניין שיוסף מופיע שהשלב של ההכנה לגאולה, כמענו משיח בן יוסף בישראל. והתנאים החשובים ביותר, כפי שידוע, זה שמירת השבת, כפי שחזל אומרים, שמירת השבת, ושובה ונחת יבשר, התשובה תהיה, ושובה, שמירת השבת, ונחת, מנוחת השבת. וזה מה שהתורה אומרת פה, שמור את יום השבת לקדשו, כאשר צבחה שמלוקחה, שיש ימים תעבוד, ועשית כל מלאכה, יום השביעי, שבת, והשם אלוקיך, לא עושה כל מלאכה, כל עושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. כל זאת, לא יומן, מה שמירת השבת שהיא היסוד לתשובה, כמובן, ולגאולה. וזו התקווה. יחד עם זה ידוע, חז"ל מביאים שעמלק
בא להתקיף את ישראל, יש לנו המלאכים גשמיים ורוחניים, יש לנו את הגשמיים, איראן, חיזבאללה, חמאס, ויש את הרוחניים, הערב רב, כן, הלפידים, הליברמנים, נגד השבת, כמובן זה השטן. בכל זאת, התנאי ידוע, כפי שהגמרא מספרת, אומרת, למה נשמחה מלחמת עמלק לחילול השבת של צאן ואבירם, ללמד אותנו שחילול שבת הביא על עמלק, ויש הרבה עמלקים היום. וזרינו חילולי שבת, פגיעה בקדושה, זה היסוד לכל הבעיות שלנו היום, גם הקורונה, ללא ספק. כשהראינו בכמה טבלאות מאוד מעניינות, של 20 טבלאות שם על הקורונה, למה היא קשורה. חוץ מזה, התורה באה להדגיש פה, כנראה שנת גאולה, תשכחו, שיש לכם לא הרבה זמן לחכות, בעשור לחודש השביעי הזה, מקרא קודש יהיה לכם, וניתם את נפשתכם. תזכור שיש יום כיפור, צריך לדאוג שיום כיפור כמו צריך, כן, בצל הקורונה. כן, טבלה משמעותית ביותר, אין מה לחלוק, שפעם אחת בתורה שנת הגאולה, ודילוק קטן של תשפ"א, ממש מעל המשיח, ובן ישי, כן, ההופעות האלה במקום אחד קצת רחוקות להיות מקריות. נמשיך הלאה, נראה טבלה אחרת, חשובה ביותר שמצאנו, גאולה בעיתה, כן, לצערנו לא עשו תשובה כמו שצריך, הרבה צרות, אדם נשפח, ונו, הגאולה בעיתה, פעם אחת בתורה הופיעה, בעת תשפ"א. מישהו אמר לי שהצירוף הזה בעת תשפ"א. עם גאולה בעיתה, עם פעמיים משיח, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, וגאולה, לא שזה יכול להיות יותר ממיליונים, טוב. נוסח פה סטטיסטיקה, רק לחשוב על זה שפעם אחת גאולה בעיתה, ובדיוק מופיעה בעת תשפ"א. והמשיח, הפגישה היפה של משיח, משיח, רחוק מלהיות מקרין, כדי, צריך להיות אפיקורס ממש, כדי לא לקבל את זה. וטבלה אחרת חדשה שעשינו, בעצם היסוד היה קודם שזה, אבל פעם אחת בתורה מופיע, עץ שלום אמת, אמת, כן, אנחנו מחפשים עכשיו שלום, נו, שלום עם אמירויות, שלום מסעודיה, כן, רוצים שלום, מה שלום אמיתי, צריך את המשיח להשים אותו, המשיח, אותיות ישמח כתוב בספרים, ויש לנו משיח, משיח, משיח דוד, משיח בן יוסף, והמעניין שמופיעים פה דילוגים של תשפ"א ותשפ"א, תשפ"א, תשפ"א, ועוד פעם, התנאי החשוב ביותר, זה ביום השבת, עם השביש ויצאו קודש להשם, כל הסמל החב יום השבת מת יומה, שברו מנסר את השבת, את הסוד שבלות ברית עולם, ועוד פעם תשובה מופיעה, כן, תשובה, הולך עם שבת ביחד, וזה היסוד. אם כן, לא יומן, יש הרבה טבלות, דרך אגב, טבלות שהרב ברלנד אמר, בפירוש, לפני כמה שנים, שתהליך הגאולה יתחיל, מ-A תפשיני, תפשיני הדבר, ויגמר ב-A תפשיני א', כפי שרמוז בדניאל, החתם ספר בפירוש מהשפות ירים בביון, כן, הרב ארוש, כמובן, ספרים שלו, הרב, הינטו, כן, ברוך השם, זכינו להיות בקשר עדוק עם כולם, לא עם החתם ספר, בכל זאת, זה לא ספק, יש פה מסר חשוב מאוד, שתשפ"א, שנת הגאולה, שובו בנים, כן, הרב ברלנד, הביא הרבה הרבה בעלי תשובה, הרבה בעלי תשובה שעשה, והביא לעולם ללא ספק, אבל זהו, זה, תמיד יש עלילות, תמיד יש מסתינים, מקטרגים, זה חלק לצערנו, מההיסטוריה שלנו, אבל אנחנו נמצאים עכשיו בזמן מאוד משמעותי, ראש השנה, קרוב, אלול, לזמן התשובה, עשינו יוטיובים מאוד חשובים על כך, כשנת הגאולה, מקווה שתהיה תשפ"א, ונזכה לעת שלום אמיתי, כן. לא רק כלכלי, אלא גם רוחני, ונזכה, לא יאומן,
פעם אחת בתורה, גדולה ויצאה, ביצה בשמפה א', זה משיח בן יוסף, משיח בן דבר, להביא לגאולה אמיתית ושלמה, במהרה בעמנו אמן.